ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים פן ינחם העם בראותה מלחמה ושבו מצרים. טעמי המקרא מעל המילים הראשונות, ויהי בשלח פרעה את העם, אז האשכנזים קוראים לזה קצת בשינוי ממה שאנחנו קוראים. אנחנו קוראים לזה רביע, הם קוראים לזה רביעי. בשלח, אנחנו קוראים לזה שופר הולך, יש שם שופר הולך מתחת הבשלח, הם קוראים לזה מונח. כאילו זה רביעי, מונח, וזרקה סגולתה, זרקה סגול הם קוראים לזה. יש רמז יפה בטעמים. ידוע שעם ישראל היו צריכים לעבוד, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, אבינו ידוע, תדע, גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. ואחריכן יצאו רכוש גדול. בפועל, הם עבדו פחות. אז אומרים, קושי השעבוד השלים למניין, כל זה קיצורים. אבל באמת, יש פירושים שעם ישראל השלים את השעבוד בשאר הגלויות. היו שאר הגלויות, היה את גלות בבל, גלות מדי, יוון, אלה הגלויות שהיינו צריכים להשתעבד, ארבע הגלויות. גלות הראשונה זה הייתה גלות מצרים. אם עם ישראל היו משלימים את כל ה-400 שנה במצרים, אז לא היינו צריכים להשתעבד בשאר הגלויות. זהו, חיסינו את החוב, אבל לא חיסינו. אז לכן אנחנו עדיין צריכים להשתעבד בשאר הגלויות. אז יוצא עכשיו, ויהי, זה רביע, רביע, כאילו רביעי. ויהי בשלח, תדע לך, אמנם פרעה שלח אותנו, אבל השארנו בפקם שם איזה משהו לגלות, עוד ארבע גלויות לפנינו, יש לנו עכשיו את ארבע גלויות. ואתה יודע למה? כי פרעה שלח אותנו, אבל באמת אנחנו לא השלמנו את המניין. אם היינו משלימים את המניין, אז היינו זורקים את השלוש הגלויות, סגולתה זה שלוש נקודות, ויש שם זרקה סגולתה. אז היינו זורקים את השלוש גלויות, כי היינו עכשיו משלימים את 400 שנה רק במצרים. אבל לא השלמנו את המניין, אז אנחנו צריכים להשלים בכל דור ודור, עדיין צריכים להשלים את ה... את ה... עדיין ככה יוצא. היה אומר השפת אמת, ויהי בשלח פרעה, לא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא. אז הוא אומר, אתה יודע למה, איך שעם ישראל יצאו ממצרים, אז כבר הקדוש ברוך הוא הוליך אותם בדרך ככה, דרך סיבוב, ויסב אלוהים את העם דרך המדבר. אומר, אתה יודע למה? כי השורש של כל הגאולות זה הגאולה של מצרים. והקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו. תדעו, עכשיו אתם יוצאים את היציאה הראשונה שיצאתם מעבדות לחירות. זה היציאה ממצרים. תדע לך שבכל דור ודור, וכל אדם ואדם, יש לו את המסעות האלו שהוא יוצא מהמצרים שלו, יוצא מהמצרים שהוא נמצא. וכמו שאז הם יצאו ממצרים, אז הם עברו דרך ככה, דרך... הוא הולך ככה דרך עקלתון, אז ככה בכל דור ודור אדם הולך דרך עקלתון, יש לו לפעמים שהוא הולך, נוסע מפה, מפתאום לרעמסס, נוסע ממקום, זה, ולא לא יודע מה הולך איתו, ותראה כמו שאז הקדוש ברוך הוא הוליך אותם והוביל אותם ממקום למקום, והכל הייתה בהשגחה מכוונת, אז ככה בכל דור ודור, הקדוש ברוך הוא מוליך כל אחד ואחד בהשגחה מכוונת. רק אלוקים יבקש את הנרדף, אומר השפת אמת, אתה יודע מה אלוקים יבקש מהנרדף? סבלנות. חכה בסבלנות. אתה נראה לך שאתה נרדף, ונראה לך שאתה סובל, וכולם מציקים לך, וכל העולם נגדך, ואתה לא יודע מה לעשות. סבלנות אומר לך הקדוש ברוך הוא. חכה בסבלנות, התייצבו רואה את ישועת השם, וכשאדם מתייצב באמונת השם, אז תראה איך שהכל בסופו של דבר מסתובב, והנה תראה דווקא פה ככה, ודווקא עכשיו ככה. אדם משייך כל דבר ודבר דווקא, יודע להבין למה הקדוש ברוך הוא עשה הרבה פעמים אם הוא מחכה בסבלנות. טוב, זה רמז בתחילת הפרשה. בהמשך אנחנו כבר מגיעים, ויאמר משה אל העם אל תיראו, התייצבו וראו את ישועת השם אשר יעשה לכם היום, כי אשר ראיתם את מצרים היום לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם, אדוני ילחם לכם ואתם תחרישו. כאן יש שני דברים. דבר ראשון, אומר להם משה רבנו, התייצבו וראו את ישועת השם. מה אתה צריך להגיד להם התייצבו? מה זה צו מילואים? מה זה התייצבו? משה היה צריך להגיד להם, אמר משה לעם אל תיראו, ראו את ישועת השם. ודבר שני, שואל החתם סופר, מה משה אומר להם עכשיו? אשר ראיתם את מצרים היום לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. אז הוא אומר, לומדים מכאן
שלא חוזרים למצרים, לא תוסיפו לי אותם עוד עולם. חילק, זה הזמן עכשיו, מצאת לך זמן להגיד לעם ישראל, לא חוזרים למצרים יותר. לא, אנחנו יותר לא נראה את מצרים. מי שיצא ממצרים אסור לו לחזור. זה הזמן, תן לנו עכשיו להתפטר מהם, תן לנו לעבור את הים. אחרי זה תן לנו תרייג מצוות, לא מצווה אחת. לא מצאת זמן להגיד לי, מתי אני לא אחזור למצרים, רק פה, הים גועש, משפריץ עליהם מים מהים, המצרים גועשים עליהם מאחורה, מימין ומשמאל מדבר, והם בשיא הלחץ האטום, אתה אומר להם, אנחנו יותר לא רואים את מצרים, לא חוזרים למצרים יותר. זה זמן עכשיו. אומר החתם סופר משהו מבריק. רש"י מביא בפרשת יתרו, על הפסוק, כי בדבר אשר זדו עליהם. אומר רש"י, בקדרה שבישלו בה נתבשלו. מצרים, זרקו אתכם לים, אז גם אני אזרוק אותם לים. שואל החתם סופר, איפה מצרים זרקו את התינוקות ביור? אז שהקדוש ברוך הוא זורק אותם ביור, מביא אותם ליד היור, ליד הנילוס, ושם הנילוס היה פותח את הפה שלו, ויפתח השם את פי האדום, ויבלע אותם. מה? בגדרה שבישלו, בה נתבשלו. זו הייתה הטענה של עם ישראל למשה רבנו. עם ישראל אומרים למשה, רגע, בשביל מה סחבתם את המצרים עד פה? כי רצית להצביע אותם? רצית לשלם להם מידה כנגד מידה? יש להם נילוס ליד הבית. לך לשם, תטביע אותם שמה. אומר להם משה רבנו, כתוב, הרואה מעברות הים, מי שרואה את המקום שעם ישראל עברו בו, בים סוף, צריך להודות, לתת שמח והודעה להשם יתברך. הנה, הקדוש ברוך הוא עשה נס לאבותינו במקום הזה. אומר להם משה רבנו, אתם יודעים, יש הלכה שמצרים לא חוזרים למצרים, אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. לא חוזרים. עכשיו, אם הייתו מטביע אתכם, אם היינו מטביעים אותם בנילוס, אז לעולם לא הייתם יכולים להודות להשם. ומה אתם חושבים? השם ילחם לכם, ואתם תחרישון? אתם תשתקו ואתם צריכים להודות להשם. איך תדעו לקדוש ברוך הוא אם הנס יהיה בנילוס? אז לכן התייצבו, פה ליד הים, אתם תחכו ותראו את הנס, כדי שאחר כך תבואו ותוכלו להודות להשם על הנס שהוא עשה לכם. זה אומר החתם סופר. ואז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה תצעק אליי? דבר על בני ישראל וייסעו, תגיד להם שייסעו. כאן מגיעים כבר למעמד הכי מרומם. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, יאללה, תגיד להם שיסעו. לאיפה יסעו? לאיפה יסעו? שיסעו להיכנסו בתוך הים. כתוב ש... ונקדשתי בתוך בני ישראל. הקידוש השם של האדם זה כשהוא לא יודע מה יהיה. זה לא חוכמה כמו אצל הרן. אם אני אראה שאברהם ניצב, גם אני אזרוק את עצמי לכבשה. אם אני אראה שלא, לא, תלך באש ובמים. חנניה, מישאל ועזריה, כשנבוכדנצר עשה את הצלם בקעת בדורה, ואמר, מי שלא ישתחווה, אז יטפלו בו כמו שצריך. והם ידעו, או שאנחנו משתחווים, או שאנחנו עושים קידוש השם. מצד הדין, היה מותר להם להשתחוות. למה? אומרים התוספות במסכת כתובות, זה לא היה צלם, זה לא היה עבודה זרה. זה הייתה אנדרטה שאדון נבוכדנצר עשה לכבודו. זה לא עבודה זרה ממש. לכן הגמרא אומרת שם, אם היו מלקים אותם, לא היו הורגים אותם. היו מלקים אותם, הם היו נשברים והיו משתחווים לצלם. אז שואלים התוספות איך, היה אבל הרי זה עבודה זרה. אומרים לא, זה לא עבודה זרה, זה רק אנדרטה. חנניה, מישאל ועזריה, הם באו ליחזקאל הנביא ושאלו אותו, יחזקאל, אם אנחנו זורקים את עצמנו עכשיו לכבשן האש, הקדוש ברוך הוא יציל אותנו או לא יציל אותנו? אמר להם, לא, חכו, אני אשאל את הקדוש ברוך הוא. שאל את הקדוש ברוך הוא, הם הולכים לזרוק את עצמם לכבשן האש, אתה עושה להם נס, מציל אותם? אומר לו, לא. מה אתם חושבים, זה טריקים? מי שמוסר נפשו, אל תדעו שמוסר נפשו, תהיה אמיתי, באש ובמים, כפשוטו. לך תזרוק את עצמך. אז בא יחזקאל אומר להם, תשמעו, שאלתי את הקדוש ברוך הוא והוא אמר שהוא לא מציל אתכם. אמרו לו, ואף על פי כן, אנחנו הולכים ומוסרים נפשנו על קידוש השם. אחרי זה יחזקאל היה עצוב. מה מסכן? שלושה צדיקים כאלו הולכו. אז הקדוש ברוך הוא בא ליחזקאל הנביא, אומר לו, לך אני מגלה שאני אעשה להם נס. רק להם, זה לא חוכמה שאני אגלה. אז להם אמרתי שאני לא מציל אותם. ובאמת, בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא הציל אותם. ככה גם היה כאן. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה תצעק אליי? דבר על בני ישראל וייסעו, שייסעו, אבל הרי שיתבעו.
אז הוא אומר, ואתה, לך אני מגלה, הרם את מתך ומתת ידך על הים, מובקעהו, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה, יהיה להם יבשה. אבל להם אני לא מגלה, זה לא חכמה שאני אגלה שיהיה להם נס. הם צריכים להיכנס עד ש... זהו, יגיעו מים עד נפש, יגיעו ראשיין אלוהים, כי באו מים עד נפש. ואז הקדוש ברוך יציל אותם. זה החכמה, אדם יעמוד במבחן האמונה, בואו נראה אותך בשטח. אתה באמת מאמין או שאתה לא מאמין? יש אדם מאמין ולא מאמין. אז לא, האמונה זה לא רק ידיעה, האמונה זה לא רק לדעת שהקדוש ברוך הוא עשה ועושה ויעשה. היום אתה שומע מכל אחד בעזרת השם, ברוך השם, גם אנשים שהם לא יודע, אבל אומרים ברוך השם, גם ערבים אומרים ברוך השם. אבל האמונה האמיתית, דוד המלך אומר, בטח בהשם ועשה טוב. אתה באמת בוטח בקדוש ברוך הוא? בוא נראה אותך שאתה עשה טוב. אל תגיד, אני בוטח בהשם, הפרנסה ממנו, אבל אם אני לא אתכמן פה מישהו, אז אני לא אצליח. זה רצון השם, רצון יראה ויעשה, אני עושה רצון השם. לא, אתה באמת בוטח בהשם, תעשה טוב, אז תדע שמתחמנות לא מרוויחים. אתה באמת בוטח בהשם, אז הקדוש ברוך הוא יזמין לך את הפרנסה ביתר, לא יזמין לך אותה בייסור. זה מה שאומרים, ראינו, יש מוסר השכל, ראתה שפחה על הים שלא ראה יחזקאל בן בוזי. המעמד המרומם שהיה, שהם הגיעו למעמד קריעת ים סוף, איזה גילוי שכינה היה שם. זה ליבה ענווהו. הגמרא אומרת במסכת סוטה, אפילו עוברים שבמעי אימם, גם הם ראו את השכינה, וגם הם הצביעו ואמרו, זה ליבה ענווהו. ובתוך הבטן של אמא שלו, וגם הגילוי שכינה שהיה שם היה מרומם, מעמד כזה מרומם. לא עד שאפילו... כשאומרים זה קירי, לא אומרים זה... לא, כשאומרים פסוק לא צריך לשנות. האשכנזים מחמירים. אז המעמד הכי גדול שהיה, איזה גילוי שכינה, ואומרים, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. אז רגע, אם היא ראתה מה שיחזקאל הנביא לא ראה, אז היא לא חתיכת שפחה, היא נביאה גדולה. הבעיה היא שהיא שפחה, כי עם כל מה שהיא ראתה, היא נשארה שפחה. היא לא השתנתה. יחזקאל בן בוזי ראה מראות אלוקים, אבל הוא שינה, אבל הוא שינה את עצמו, הוא התרומם. יחזקאל ראה, ויראה מראות אלוקים, יחזקאל הנביא. אבל זה מה ש... בטח בהשם ועשה טוב, אתה באמת בוטח, אתה באמת מתרומם, אז בוא תתרומם, תעלה, אל תישאר איפה שאתה, ראית איזה גילוי, ראית איזה משהו, תתרומם. ויש בהמשך, ובזה אנחנו כבר צריכים לסיים את מעשה הנס הגדול שליווה את עם ישראל במשך 40 שנה. קריעת ים סוף הייתה פעם אחת, מעמד הר סיני פעם אחת, המכות שירד, טק טק, כל אחד קיבל כמה צ'פחות שמה, אבל זה היה משהו שנמשך. כמה דעות במדרש, כמה זמן נמשכו המכות במצרים. אבל המן היה יורד לעם ישראל דבר יום ביומו, במשך 40 שנה. עד שנכנסו לארץ ישראל, עד בואם אל ארץ נושבת, כל יום הקדוש ברוך הוא מוריד להם את המן, הנה הם מתיר להם לחם מן השמיים, ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו, כל אחד. למען הנסנו הילך בתורתי אם לא. הגמרא אומרת, שאלו תלמידים את רבי שמעון בר יוחאי, למה הקדוש ברוך הוא הוריד להם כל יום? היה מוריד להם פעם בשנה. אמר להם משל, למה הדבר דומה? למלך שהיה לו אהוב, והוא רצה, האהוב הזה רצה לראות את המלך כל יום. ייתן לו את הפרס פעם אחת וזהו, או כל יום זהוב? כל יום זהוב? אמר להם ככה, הקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה את הקשר שיש לו עם עם ישראל. אז הקדוש ברוך הוא נותן להם קצת, כל יום עוד קצת, עוד קצת. ועוד קצת, ועוד קצת, וככה זה. וככה הקדוש ברוך הוא. לפעמים אדם אומר, אני רוצה, תן לי להיות מסודר כל החיים. אני לא יודע אם זה ברכה או כללה. אם אתה תהיה מסודר כל החיים, אף פעם לא תצטרך את הקשר שיש לך. אנחנו אומרים, ואתם הדבקים בהשם אלוהיכם, חיים כולכם היום. האדם דבק בקדוש ברוך הוא, עם כל זמן שהוא יודע שאני צריך את הקדוש ברוך הוא. כל זמן שהוא מרגיש, ריבונו של עולם, כעמך מקור חיים, בלעדיך אין לי כלום, אין לי חיות. זה ההנאה שיש לאדם. אבל אם האדם רוצה לעשות שמשמו נתק, רוצה, תן לי ריבונו של עולם, תן לי משכורת מסודרת, שאני לא אסתכסך עם אף בן אדם, ומשכורת שמנה, שאני גם לא אצטרך אותך, חס ושלום, לא, לא. הקדוש ברוך הוא נותן לך פה לפעמים איזה תזכורת, תפלל אליי, הוא אוהב, ומי שמתפלל באמת, הקדוש ברוך הוא שולח. שמעתי לפני שבוע סיפור, הפלא ופלא, מעשה שהיה לפני ימים הנוראים, תשע"ו. יש אברך באשדוד, הוא סיפר את זה, חמים סיפר לו את זה, חמים, ראש כולל בירושלים.
בישיבת נזר אהרון בירושלים. הראש כולל הזה, יש לו 20 אברכים, הוא, אין לו את העול של לדאוג לזה, למשכורות, יש יהודי מאיטליה, היהודי מאיטליה שולח לו מדי חודש בחודשו את הצ'ק, מה שמגיע לו, וזהו. כל שנה, היהודי הזה, לפני ראש השנה, לפני הימים החגים, שולח לו עוד 12,000 דולר. 12,000 דולר, תחלק את זה ל-20 אברכים. שיהיה להם מענק לחגים. 12,000 דולר, זה יוצא בערך 800 דולר לאברך, 600 דולר לאברך. אז יוצא משהו מכובד, 600 דולר, עוד מענק מעבר למשכורת, לעילה מן כל ברכתה. ברוך השם, לפני החגים האלו, ראש השנה הזה, אז מצלצל אליו היהודי מאיטליה, מצלצל לראש כולל, ואומר לו, תראה חביבי, השנה, אני לא מבטיח, העסקים בשפל, אני לא יכול לשלוח את את ה-12,000 דולר. אומר לו, איך אני יודע את זה לאברכים? זה, מחכים לזה כמו מן שיורד בין השמיים, הם צריכים את זה מאוד. אמר לו, תגיד תודה על המשכורת החודשית, זה אני לא מפסיק, זה ברוך השם זורם, דופק מדי חודש בחודשו, אבל המענק הזה, אני לא יכול להבטיח. הוא אומר לו, טוב, השם יעזור. אחרי יומיים הוא מצלצל אליו, היהודי מאיטליה, אומר לו, נו, הודעת לאברכים, אומר לו, אני לא יכול להודיע כזה דבר, ממש קשה לי להודיע. אומר לו, טוב, שלא יהיה להם בום, אבל תראה, אני לא יכול. טוב, סגרו, תסיימו את השיחה. היהודי הזה בשעת הצהריים, יהודי מאיטליה, יש לו שם גינה רחבת ידיים. מזרקות, מדשאות, בריכות, משהו. מעין העולם הבא, יש לו שם, והוא הכין לעצמו כוס קפה, יוצא עם העיתון היומי, עם סיגריה, לא יודע מה, והוא בדרך לשבת שם על הספסל בגינה, להשתזף קצת, לקרוא את העיתון, לשתות קפה. הוא הולך ככה עם הכוס קפה והעיתון ביד, ומרחוק הוא רואה שיושב לו שם מישהו על הספסל, בשיח מצפתו. מי יעיז להפריע את מנוחתי? הוא מתקרב, זה לא בן אדם, שוב לו שם איזה חתול, שמנמן. הוא לא על הספסל, רובה אצלו, והוא כבר מרחוק עושה לו את הקשקשקשקש, הוא לא בורח. התקרב, זה לא בורח, נשאר ככה כמו שהוא. אמר, מה זה פה? זה דיבוק, זה גלגול, מה עושה לי פה? קרא, יצא החוצה, קרא לאיזה נער איטלקי, אומר לו, רוצה כמה, רוצה מטבע, בוא, לקח אותו, הכניס אותו לחצר, קח את החתול הזה, זרוק אותו שם בסוף השכונה. אבל הוא בא, זרק את הזה, לקח את החתולה, זרק אותו, כשהוא חזר, נתן לו את המטבע. הוא הלך להכין לו כוס קפה חדש, כבר התקרר. שוב פעם, לקח את הכוס קפה והעיתון ביד, ובא לשבת בספסל, יושב בספסל, מתרווח, ואז הוא מסתכל ככה בגב העיתון למשפחה מאיטליה, עבד חתול, היקר מאוד לבעליו, המוצא יבוא על שכרו בעין יפה מאוד. הוא אומר, יש הרבה חתולים, אבל אולי זה החתול שהיה פה, ואם כן, קבל כמה לירות. יצא החוצה, חיפש את הנער האיטלקי הזה שזרק לפני כמה זמן את החתול, אומר לו, רוצה עוד מטבע? כן? לך תביא את החתול וחזרה. אז הוא אומר לו, מה קרה, יהודי הזה משוגע כזה, תעסק עם חתולים. טוב, הלך למזלו הטוב, החתול היה שם, חתול מבוית, הביא אותו, שם אותו בקרטון, הביא לו. הוא צלצל למשפחה, שלום, איבדתם חתול? כן. צבע כזה וכזה? כן. איפה אתה נמצא? רק תגיד, אני עם הכתובת כזו וכזו, בואו אני עכשיו איזה. אומר, אחרי חצי שעה, אוטו, לא יודע כמה דלתות נפתחות, וכולם באו, אבא, האמא, אחים, אחיות של החתול, כולם באו להקביל פניו של החתול. והם נכנסים לחצר, פותחים את הקרטון, זהו, זהו ולא אחר, ודאי. הוא בכבודו, הוא ב... טוב, הם מרוב התרגשות, לקחו את הקרטה, החתולה, הם מחבקים אותו, מנשקים אותו, והם הולכים לכיוון האוטו, הוא מסכן. הוא אומר, רגע, אבל הבטיחו פה משהו, לא נעים לו, והם הולכים ממש התלהבות עד השמיים. והוא רואה שכבר בעל הבית נכנס לאוטו, אז הוא בא עם העיתון לבעל הבית, אומר לו,
אבל אתם הבטחתם פה משהו, כתוב ככה בעיתון. אומר לו איש, ממש אנחנו מרוב התרגשות שכחנו. הוציא לו מעטפה מהכיס, אומר לו, קח כל מה שפה שלך. הוא הולך לבית, פותח את המעטפה, 12,000 דולר. 12,000 דולר. הוא מצלצל למשכולל, והוא אומר לו, תראה, את האמת שחשבתי לקחת את זה לעסקים שלי, עסקים בשפל. אבל ראיתי יד ההשגחה. אתה דואג לאברכים כל שנה, הקדוש ברוך הוא יאבד איזה חתולה, וייתן כמה ג'וקים לבעלים של החתולה הזה, ויסדר לו מעטפה עם 12,000 דולר בכיס, כדי שאיזה אברך בירושלים שיושב ולומד, אז יהיה לו. נו, זה המן שהקדוש ברוך הוא היה שולח לעם ישראל, דבר יום ביומו. רק תאמין בקדוש ברוך הוא. תאמין שהוא השולח, תאמין שהוא עושה ועושה את כל המעשים כולם. הקדוש ברוך הוא, ואז בטח באשר ועשה טוב, זה המוסר השכל. שפחה ראתה על הים ונשארה שפחה. לא להישאר שפחה, לא להישאר למטה. להתרומם, לדעת שהקדוש ברוך הוא הכל, הוא עשה. אבל לא להגיד, אני בוטח ולעשות רע. בטח באשר ועשה טוב. זה ההתרוממות שאנחנו נתרומם. רב נסות בן שמעון סיפר, וזה כבר נסיים. רב מסעוד בן שמעון סיפר, הוא רב השכונה ברמת אלחנן. אומר, היה איזה אברך צדיק שקיבל צו מלשכת גיוס. תבוא תתייצב ביום זה וזה, צריך. הוא מסכן, צדיק כזה, לא מרים את העיניים, לא מסתכל על נשים. עכשיו תשלח אותו לשם, אבל אין מה לעשות, דינא דמלכותא. טוב, הולך, אומר, הגיע לשם. למזלו נפל על איזה פקידה בישה, לא התייחסה אליו יפה, טוב, שב בצד, למה הגעת? אז כן, יושב ככה בשקט, עם הספר שלו, עד שיועילו בטובם להסתכל עליו עכשיו, איזה. הוא אומר, מקץ כמה דקות, פתאום הוא שומע את הענייה והענייה, הוא חושב שצעקות שמה, מה קרה? במדבר. הוא אומר, הוא מרוב בעלה, קם לראות מה קרה. כולם שמה, וירקידם כמו עגל, זה רץ וזה, הוא אומר, נכנס איזה עכבר למטבח, וכל החיילות שם, כמו, ככה בבעלה, אז הוא אמר, אל תדאג, אני אסדר את זה, כנראה בבקתה שלו יש הרבה כאלה. אמר, אני אסדר את זה. 2-3 דקות, תפס, עיקה אותו, לא, שלח אותו. הוא אומר, אחרי שהוא גירש את המזיק ההוא משם, ישר בא אליו, כן, מה אתה צריך? אנחנו שחרר אותך מיד, רק תגיד. אומר, תראה, הקדוש ברוך הוא, ראה אותו מסכן יושב, אף אחד לא מסתכל עליו. יש לי איזה בריאה קלה בעולמי, יש לך להם איזה עכבר שיסדר פה את כל העניינים. אתה רואה איך הקדוש ברוך הוא מסדר דברים. אתה רק בטח בהשם מעשה טוב. הוא אמר, הוא היה העולם, הוא עשה, הוא עושה ויעשה לכל המעשים כולם. נפתח בו והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לעבוד אותו באמת ובתמים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. הערב גם כן, בעזרת השם, קריאת תהילים בשעה 3:30. ברוכים הבאים, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. וחרא חרבה להם תורה ומצוות שנאמר לך, יחפה את חברה, צדקו יגדיל תורה ויאדיר.